צורות חיים, שעה פרצופי זון פרק ג', הוצאת מתוק מדבש, עמוד רפ"ו. בפרק הזה לומדים על קו האמצעי. בפרק הקודם הרב לימד אותנו על קו ימין ושמאל. של התלבשות הנאי דאבא, נאי דאימה, זה הנצח והוד. דאבא, הנצח והוד דאימה, עם המוחין שבתוכה, מוח החוכמה ומוח הבינה. ובפרק הזה לומדים על קו האמצע, שזה מוח הדעת, המתלבש ביסודות של אבא ואימא. קו ימין וקו שמאל היה חילוק, שראינו שהם שונים מקו האמצע בזה שיש הפסק של התפשטות המוחין אחרי החסד והגבורה, כיוון שהם מתפשטים בחסד וגבורה, וזה הדרועין, הידיים, ומגיעים עד האצבעות, קצות האצבעות, ושם הם בוקעים ויוצאים. הרב אמר שזה צריך להניח את ראשי אצבעותיו בראשי הירחים, כדי להמשיך את השפע בתוך הנצח והוד. ולימד אותנו על זה כמה סודות ועניינים. קו האמצע, שלומדים עליו בפרק הזה, זה אור שמתפשט בלי הפסק. מהדעת לתפארת, מתפארת ליסוד. כולו בקו האמצע בלי הפסקה. הוא מלובש ביסודות. יסוד דאבא, יסוד דאימא. מוח הדעת שמצד אבא, בתוך יסוד דאבא. מוח הדעת שמצד אימא, בתוך יסוד דאימא. כך הוא מתפשט בכל זה. מה שלומדים בפרק הזה, זה על היסודות. כיוון שיש הבדל בין היסוד דאבא ליסוד דאימא. יסוד דאבא הוא ארוך, יסוד דאימא הוא קצר. יסוד דאבא מגיע עד היסוד דזה, זאת אומרת שהוא דומה לנצח והוד. כמו שהנצח והוד מגיעים עד סוף הזה, הנצח דאבא ודאימא עד סוף הנצח דזה. וכן, קו שמאל, ההוד דאבא וההוד דאימא מגיעים עד סוף ההוד דזה. אותו דבר היסוד דאבא בלבד מגיע עד היסוד דזה. התחיל מהראש, מגיע עד היסוד. כיוון שהוא פנימי. שאין כן, בגלל שהוא ארוך. שאין כן יסוד דאימא הוא קצר. הוא מגיע רק עד החזה דזה. וזה מה שיוצר פה את השינויים ואת כל הפרטים של הפרק הזה. תחילת הפרק המתוק מדגיש דבר שהרב לימד אותנו בעבר, שכשלומדים על פרצופים שמות הקודש, אז לא לחשוב שיש את הפרצוף ויש לו שמות הקודש, אלא השמות הקודש הם עצמם עצם הספירות. נקרא את זה בפנים. עץ חיים שער ל"א פרק ג' מהדורת עניין הדף ל"ג טור ד'. בפרק זה ממשיך לבאר את עניין התפשטות המוחין בתוך זה בהתלבשות תנאי של אבא ואימא, ומבאר בפרטות עניין המוחין של קו האמצעי דזה מתלבש בתוך היסודות של אבא ואימא. וצריך לזכור תמיד מה שמבואר לעיל, שער עתיק פרק א', שהספירות הם שמות הקדושים, ואינם איזה גוף רוחני שיש להם שמות. יש פה שני דברים, גוף רוחני ושמות. אלא השמות הם עצם הספירות. כגון היסוד דאבא, הפנים שלו שם אב כזה, יוד כבב, האחוריים שלו בריבוע כזה, יוד כבב, היסוד דאימא, הפנים שלו שם קסה, תמיד באימא זה שם אקי, אז יהיה א' כ' יוד כ'. האחוריים שלו בריבוע כזה, א' כ' יוד כ'. אלו השמות הם עצם היסוד דאבא ואימא. כבר גם בעץ רעים שער אבא ואימא. הנה בפרק הקודם ביאר סדר התפשטות מוחי חוכמה ובינה דזה בתוך שני הקווים ימין ושמאל דזה. אחר כך ביאר באורך למה השני קווים אינם נמשכים בחיבור אחד, רק הם נפסקים באמצע. למדנו על סוד הציפורניים וכו'. זה שאמר ונחזור בפרק זה לבאר עניין סדר התפשטות המוחין של קו האמצעי דזה והשינויים שיש בין שני הקווים ימין ושמאל בקו האמצעי. אז בעצם מה אנחנו לומדים? מה הנושא? קו האמצעי. מה הנושא? התפשטות המוחין בזה.
פה לומדים בפרטות. אז למדנו ימין ושמאל, ועכשיו קו האמצע. איך זה נבנה? איך מתפשטים בו המוחין? על ידי הלבושים של נאי דאבא ואמא. והנה נתבהר השינוי שיש בין אברי הזרועות והידיים לשאר האיברים שבגוף כולו. שאלו הידיים נעים ונדים, עולים ויורדים. קבעת להם מקום, אבל הם לא נשארים במקומם. יכולים לעלות ולרדת. מה שאין כן בשאר האיברים כולם. נשארים במקומם. רצה לומר שבזה שהידיים נעים ונדים, יש הפסק באמצע קו ימין וקו שמאל. אמנם קו האמצעי דזה, בו מתפשטים המוחין דזה דרך יושר בלתי פירוד. דהיינו מדעת לתפארת, ומתפארת ליסוד. בקו הזה אין הפסק באמצע הקו. מה נפקא מינה? ביור העניין של התפשטות המוחין בקו האמצעי דזהו, שהנה נתבהר שמוח הדעת דזה דמצד אבא ואמא, מלובשים תוך כלי יסודי אבא ואמא. אני שמוח הדעת שמצד אבא, מוח הדעת של זה, שמקבל מצד אבא, מלובש תוך כלי יסוד אבא. ומוח הדעת שמצד אמא, מלובש תוך כלי יסוד אמא. כל דעת משניהם, יש לו חוג, תמיד בדעת יש חוג. הוא כלול מ5 חסדים ו5 גבורות כנזכר לעיל. והנה כלי היסוד דאמא, טוב, עכשיו הרב מתחיל ללמד אותנו על היסוד עצמו. בנצח ובהוד למדנו שיש 3 פרקים. 3 פרקי הנצח, 3 פרקי ההוד. זה ממש השלישים שלומדים שליש עליון, אמצעי ותחתון. בנצח או בהוד, או בחסד או בגבורה, כן, שזה לא פה, או שנדבר על זה עצמו, כן. אז שלומדים על 3 שלישים, זה 3 פרקים. זאת אומרת, חלוקה גמורה של פרק ועוד פרק ועוד פרק של הנצח. 3 פרקים של ההוד. שאין כן ביסוד, יש לו 3 שלישים, אבל זה רק 2 פרקים. דהיינו יש לו יסוד והתרה. אין עוד פרק. אלא שהיסוד הוא יותר ארוך מההתרה. היסוד מתחלק לשני פרקים, לשני שלישים. שליש עליון, שליש אמצעי, שניהם יחד נקראים יסוד, השליש השלישי הוא עטרת היסוד. הרב, כשאומרים פרקים, האם הכוונה לפרק כביכול כמו פרק בספר, או שזה מדובר בפרק כמו מפרק? אנחנו במשל, עסוקים במשל, נכון? כן, זה איך? במשל אז זה כמו מפרקי היד. רגע, אפשר שוב פעם, סליחה, לא הבנתי את החלוקה ביסוד. הנצח, כמו שרואים, הוא מתחלק ל3. ממש, 3 פרקים. כן. אז שאני אגיד 3 שלישים של הנצח, זה 3 פרקים. פרק עליון, פרק אמצעי, פרק תחתון. זה יהיה שליש עליון, שליש אמצעי, שליש תחתון. שאין כן ביסוד, לא רק 2 פרקים, יסוד והתרה. ועדיין אני אומר שיש לו 3 שלישים. איך? אם יש לו רק 2 פרקים. תשובה, היסוד מתחלק ל2. 2 שלישים. שליש עליון, שליש אמצעי. כשאתה אומר פרק זה מכאן וכאן זה נחשב פרק? מכאן וכאן? מהכתף עד הקובדו, זה נחשב פרק 1. מהקובדו עד כף היד 2. מכף היד עצמו 3. רגע, מה נמוך ומה גבוה? אותו דבר ברגל. היסוד וההתרה, נכון, היסוד וההתרה 2 הפרקים העיקריים. בדיוק. יסוד והתרה. התרה, עטרת היסוד או התרה? עטרת היסוד. יסוד ועטרת היסוד. וביסוד עצמו, מה גבוה ממה, מה נמצא היסוד עצמו, הוא מתחלק ל2 פרקים. ואז מתחתיו עטרת היסוד? כן. עטרת היסוד הוא השליש השלישי. והיסוד הוא 2 שלישים. האם עטרת היסוד עטרת היסוד זה לא עליון? לא. עטרת היסוד זה מלכות? זה למטה? כן. הרב כותב שחוץ מפרצוף מלכות, חוץ מפרצוף הנקובה שיש באצילות, לכל פרצוף יש מלכות פרטית. ומהו הפרצוף? מהו החלק שהוא המלכות הפרטית של הפרצוף? למשל זה. אתה יודע שיש נקובה דזה. נקובה דזה
זה פרצוף שלם. עוקבא דזה. שהוא מלכות דמה, מלכות דבן. מלך השביעי. אומר הרב, לא, לזה עצמו יש גם מלכות פרטית. מהי המלכות הפרטית? עטרת היסוד. ראינו את זה גם בפרצוף אימה, מלכות דגופה הוא קרא לזה. כן. ופה הרב כותב לנו, זה גם שם, גם פה מוזכר, בואו נראה, איפה הגענו? והנה כלי היסוד לאימה אינו כמו כלי הנצח עוד שלה, שבכל אחד מהם של הנצח ועוד יש 3 פרקים. בנצח 3 פרקים, עוד 3 פרקים. ליסוד לאימה הוא פרק אחד מלבד העטרה כדלקמן. זאת אומרת, הוא קורא ליסוד פרק אחד. הוא נכנס יחד עם מוח הדעת דזה, מתלבש תוך כלי הדעת דזה, ושם נעשה בחינת מוח הדעת דזה בראשו. אז בתוך היסוד יש דעת. על זה אנחנו לומדים, על התפשטות המוחין של הדעת בתוך זה, אז זה בתוך היסוד של הבא, בתוך היסוד של אימה. היסוד של הבא יהיה, כמו שנראה בהמשך הפרק, יהיה 2 פרקים של היסוד, יהיה בדעת עד סיום הגרון, זה פרק אחד של היסוד, ובכל התפארת, פרק שני, מסיום הגרון עד סיום התפארת, זה הפרק שני של היסוד של הבא, ועטרת היסוד של הבא ביסוד דזה. ככה סדר התלבשות יסוד דהבא בפרצוף זה, קו האמצע. יסוד דאימה הוא קצר יותר, אבל גם יש לו 2 חלקים, יש לו יסוד ועטרה. פה אנחנו לומדים רק 2. זאת אומרת, יסוד דאימה, אז היסוד יהיה עד סיום הגרון, ועטרת היסוד עד החזה. זאת אומרת, ביסוד יהיה את הדעת, והשליש תפארת יהיה בעטרת היסוד. אז יוצא שהיסוד הבא, השליש השלישי שלו, וגם השני יהיו מגולים. כי הם בוקעים בעצם עם היסוד של אימה קצר. מגולים אבל בתוך זה, כן. לא מגולים בחוץ. לא, בתוך זה. כן, מגולים מה שבדרך כלל הם בתוך אימה, בדרך כלל הבא נמצא בתוך אימה, הבא גו אימה, ניידה הבא, גו ניידה אימה, פנים. ביסוד, מכיוון שהוא ארוך יותר, מתפשט יותר, אז הוא מהחזה ומטה הוא גלוי, הוא לא בתוך אימה. אחרי שיש לנו אבא ואמא, מה ההכרח לברוא זוג? גם באמא יש לי תהליך כזה של זר וגובה. מה ההכרח? זה אולי לא המקום ראשון, אבל יש לי אחר כך אבא ואמא. למעלה נגיד אין זר וגובה, נגיד. אבל אחרי שיש אבא ואמא, מה ההכרח ליצור זוג? גם ישצות לא צריך. לא צריך כלל. גם ישצות לא צריך. גם לא מתאריך. היה אפשר גם שהבורא, השתבח שמולד, יברא מיד את האדם. צריך אבא ואמא בשביל זה. שיברא את האדם ישר, כמו שהוא ברא את אבא ואמא. שיברא את האדם ישר, אדם וחווה. צירי כפיו של הקדוש ברוך הוא, כמו שלומדים בגן. מי ברא את אדם וחווה? הקדוש ברוך הוא. זהו, בלי יותר מדי פירוט, דברים, פלפולים. סיווג של זונה. אבל יש תהליך שהוא הגיוני. גם נגמר ההיגיון של זוג. אחר כך מה אני צריך עכשיו? אולי גם זון להביא עוד זון. וגם זון להביא עוד זון. זאת אומרת... יש להם. המהלך זה שם הוויה. מה זה שם הוויה? י' כ' ו' כ'. בשם הזה הקדוש ברוך הוא ברא את העולם. זה הגילוי של השם שלו. אנחנו לא שואלים למה 10. נכון? 5 האלה זה בעצם הגילוי של הארי, שה10 הם זה 5 בעצם. נכון? כל 10 ספירות זה 5 פרצופים. וכל אחד יש לו 10 ספירות. אבל גם כללותם נקרא 10. אבל בצורה הזו של שורש, מוחין, גוף, נברא האדם.
אריך נקרא שורש. אבא ואמא נקראים מוחין. זון נקראים גוף. כל זה פרצוף אדם אחד. כל האצילות פרצוף אדם אחד. צריך שיהיה את כל הפרטים. אבא ואמא, זיווג אבא ואמא נקרא זיווג דנשיקים. אני לא מדבר בפרטות. זה בכללות, ביחס לזון. זון, אם זה נקרא גוף, זה נקרא זיווג יסוד ביסוד. אבל אבא ואמא שהם בראש, מוחין, נקרא זיווג דנשיקים. חייך וגרון, למשל, דוגמה, זה נקרא זיווג. הרב כותב למה מלאכים, מלאכים גם נבראו מזיווג. כל דבר, כל השפעה, כל שפע, נעשה על ידי זיווג עליון. אז למה יש נבראים שנבראו בלי גוף? רק נשמה בלי גוף. יש נבראים שנבראו עם גוף. זאת אומרת הרב, מי שנברא מזיווג דנשיקים, נשמה בלי גוף. מי שנברא מזיווג סוד ויסוד, אז הוא עם גוף. למה? כיוון שסוד הטיפה עוברת דרך הגוף. המעבר של הדרך הגוף להגיע ליסוד, שם היא קונה את אבק, את הגוף. אם זה היה רק בראש, אז זה היה שמה בלי גוף. המעבר שלו דרך הגוף, אז הוא מקבל את השורש ליצירת הגוף. טוב, שאלה יפה. זה קצת מן החוכמה הזו. אז אומר הרב עכשיו, לנקודה שהיסוד הוא קצר. גם ביסוד, גם בנוק, היסוד הוא קצר. גם בנוק, עוד פעם. גם בנוק היסוד, יש לו יסוד והתרה. אבל הוא קצר. אין התפשטות היסוד אצל הנוק, אלא הוא קצר. ומה זה ההתרה? אומר הרב, זה שיפולי מעין. כמו שהגמרא אומרת, ביבמות דף פה, וגם הרמב"ם בהלכות אישות. שיפולי מעין, הבשר התפוח. זה נקרא ההתרה של יסוד דנוק. אומר הרב ונודע, ככלי היסוד דנוקבה, דהיינו דהימה הוא קצר, וכן הוא בכל פרצופי הנוקבים. כי אין לו בחינת המשך והתפשטות, כי אין כלי היסוד שלה מתפשט יותר. רק כל התפשטותו הוא אותו השיעור של היסוד הנתון באמצע בין תרי ראשי פרקין עליונים דנצחות שלה, ויש לה לאימה עוד בחינה אחרת ביסוד שלה, והיותה נקראת ברמב"ם ובש"ס יבמות פה עמוד ב' על האילונית. אין לה, האילונית זה אישה שאינה יולדת, היה זה לשון זכר, היא כמו זכר, היא לא יולדת. האילונית, שאין לה שיפולי מעיים כאן נשים. מה יש לנשים, אלה שהם לא האילונים? בחינת הבשר התפוח, כי אין ההתרה בסיום היסוד שבה, שהוא החלק הנוסף על עצם היסוד דהימה. אז זאת אומרת, יש שני חלקים ליסוד, בין בזכר, בין בנוק. לשניהם יש שני חלקים, יסוד והתרה. אלא שבזכר היסוד הוא ארוך, ובנוק היסוד הוא קצר. ובסדר הלבשה, התלבשות של יסוד דאבא ואימא וזה, אז יסוד דאבא שהוא ארוך יגיע עד יסוד דזה. יסוד דאימא שהוא קצר יגיע רק עד החזה. זה המקום התפוח. בתוכה מתפשטות מוח הדעת של זה. מה? אז המקום התפוח זה כמו מבחינת הנוקבה של הנוקבה? כן, בדיוק. מה זה? זה המלכות של הנוקבה, מלכות. איפה זה נמצא? מה זה איפה זה נמצא? בסיום היסוד. סיום היסוד של הנוק. והנה כלי היסוד שבא, הוא מתלבש למעלה בדעת זה בראשו. הוא מסתיים בסוף הגרון. אבל הבחינה השנייה נקראת התרה דיסוד דהימה מתפשט יותר למטה ומתלבשת תוך שליש העליון מתפארת דזה, הוא עד מקום החזה שלו, משם ולמטה אין עוד התפשטות כלי היסוד דהימה. מסתיים שליש העליון של התפארת דזה. ובזה שאמרנו שהיסוד דהימה מסתיים בחזה דזה, תבין שינוי אחר שיש בשלושה הקווים.
דהיינו בין קו ימין ושמאל לבין קו האמצעי, חוץ מהשינוי הנזכר בתחילת הפרק, שיש הפסק באמצע שני קווים ימין ושמאל. עד עכשיו איזה חילוק למדנו בקו ימין ושמאל לקו האמצע. שיש הפסק. שבדיוק, שהקו ימין ושמאל, השפע מתפשט עד הידיים ויש הפסק, ואז הוא מתפשט לנצח ועוד על ידי הנחת הידיים בראשי ירחים. שאין כן בקו האמצע, שביושר, בלי הפסק. ההבדל השני הוא שבקו הימין וקו שמאל, כמו שהזכרנו, הנצחים, די הבא ודי אימה, מתפשטים עד סיום הנצח דזה. אז המוחין שבתוך הבא ובתוך אימה נשארים סתומים בתוך הכלי שהוא הלבוש של המוחין שבתוך זה. כיוון שהמוחין מתפשטים בקו ימין דזה, אז המוחין שבתוך נצח די הבא הם עד הסוף. הכלי נמצא עד הסוף. הוא לא מפסיק באמצע. המוחין נמצא עד הסוף? המוחין עד הסוף, בתוך כלי שנמצא עד הסוף. אז הוא תמיד סתום. כל בהתאמה. לא נאי, עד סוף הנצח. אותו דבר עד ההוד. גם מקו ימין קו השמאל. שאין כן קו האמצע, בהבא זה יישאר אותו דבר. שהשפע תמיד נמצא בתוך יסוד ההבא, אבל באימה השפע יתגלה. כיוון שהכלי מסתיים. כן, אתה בארץ? אז אתה. אנחנו צריכים אותך איתנו. או שנפעיל זום. מה? אבל בקו האמצע, יסודי מהו קצר, מגיע עד החזה של תפארת דזה. ומפה, השפע שהיה בתוך הכלי הזה מתגלה, גילוי גמור בתוך זה. זה מגדל את זה. אבל למה הוא מתגלה? המים המגדלים את האילן. למה הוא מתגלה? בתוך הבא. לא, בתוך אימה. יש שפע בתוך אימה ויש שפע בתוך הבא. הוא צריך להמשיך. יש מוח הדעת שהוא בתוך אימה. ויש מוח הדעת שבתוך הבא. אז מוח הדעת שבתוך הבא באמת עד הסוף נשאר סתום. אבל מוח הדעת שבתוך אימה, מהחזה הוא מתגלה. ולאן הוא ממשיך? תוך זה. עושה רושם אבל תוך זה נלמד. תוך זה הוא מתפשט. יסוד אימה נגמר בגרון. זה נקרא התפשטות החסדים והגבורות. הרב הזכיר את זה פה בקיצור, אבל בפרקים הבאים נלמד לזה יותר בערך. אם תבדקים דברי הרב, היסוד אימה נגמר בגרון. עוד פעם? יסוד אימה נגמר בגרון. בסדר, אנחנו מדברים שאומרים יסוד אימה, הכוונה עטרת היסוד. יחד עם עטרת היסוד. אם רוצים לדייק, אז עטרת היסוד אימה מסתיים בחזה דזה. רגע, זה שהתפשטות האימה היא מוגבלת, יש בזה עניין? זה ש? ההתפשטות האימה היא נפסקת... הכלי, הלבוש. כן. יש לנו עניין הכל נהיה בדברו. במצטרי חזה, יש בזה עניין? יש נקא מינה? לא, אין שום דבר. לא רואים שום דבר. יש נפקא מינה. יש נפקא מינה? לא ללבוש. לא ללבוש עצמו. נפקא מינה לגילוי האורות שיש בחזה. בפרק הזה, אני מקווה כמה שנספיק היום בעזרת השם, נלמד למה החיבור של החסד והגבורה לתפארת הוא רק בכתפיים. ומיד אחרי זה כבר מופרד, לא מחובר. יסוד אימה. כן? אחרי זה גם בעיניים, הנצח והוד והיסוד, יש ביניהם חיבור בהתחלה. הם מחוברים, אחרי זה כבר לא. הפסק. כן, מפרדים. מה הנקודה? זה יהיה נפקא מינה. אדרבה, עוד יהיה קושיה. היא קושיה, אבל יש לזה שני תירוצים יפים. זאת אומרת, החיבור הוא רק עד איפה שמגיע אימה. לא, אתה כבר בתירוץ, אתה תישאר בקושיה. כי אם תגיד שזה הולך ככה, אז יש לך קושיה. אם כבר הזכרת, אז נגיד. אם נגיד שזה בגלל היסוד של אימה, לא, וגם של אבא. צריך עוד להסביר למה, אבל בוא נגיד שזה בגלל זה. מה הקשר? למה? למה בגלל יסוד אימה צריך שזה יהיה מחובר? אבל בוא נגיד שזה בגלל זה, אז היה צריך להיות שהידיים יתחברו עד החזה. לא עד החזה. צריך שעד החזה הידיים יהיו מחוברות לתפארת. רק בין כתפים. ורק מהחזה זה ייפרד.
אז על זה יש שני תירוצים. כולל הגרון גם. אה? כולל הגרון גם. מה יש בגרון? לא הבנתי. יסוד אימה, כולל הגרון גם. יסוד אימה מתחיל מהגרון. בסדר, הוא מחובר, מה הבעיה? זו הייתה צריכה להתחיל מפה לכאורה. לפי מה שהרב אומר. הזוהר לא יכולה להיות. ברור שלא, אני יודע שלא. גם לא יכולה להמשיך עד החזה. למה לא? באותה סיבה שזה מחובר לגרון. בדרך כלל זה מחובר. לא, רק אם אדם יביא פה. אדם מוסק, תולש, מוסק, אז הוא עושה פעולה שפתוחה. בדרך כלל זה מחובר. טוב. ואנחנו פה לומדים, עכשיו עוד נפקא מינה, מה שאלת. מהי נפקא מינה? שאלה. קו ימין ושמאל שונים מקו האמצע בעוד משהו. מאוד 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 ניכר. בטח. קו ימין וקו שמאל, בין בידיים בין ברגליים, הם דקים לעומת קו האמצעי. קו האמצע, שהוא בעיקר התפארת, הוא רחב. מה ההבדל? קו ימין, קו שמאל, איך אתה צייר? עכשיו יגיד לו צייר 3 קווים. קו ימין, קו שמאל, קו אמצע. למה זה לא מסודר ככה הגוף? ימין, שמאל דקים כאלה, ידיים דקים. ופתאום הגוף, קו האמצע, מה? למה קו האמצע הוא כזה? מה הוא תופס אותו מדי נוכחות? זה אחד. 2, אם כבר נבין למה קו ימין ושמאל דקים, אז למה הידיים יותר דקים מהרגליים? למה שהרגליים לא יהיו אותו דבר? לא, כי הוא צריך לעמוד על הרגליים, איך יעמוד עליהם? יש כאלה עומדים גם על הידיים. תעשי ידיים יותר רבות. יש כאלה גם עומדים על הידיים. גם צריך להרים, למה לא נתת לו ידיים? יש כאלה כל היום מנפחים את הידיים. רוצים שהם יהיו כמו הרגליים. אותו דבר. למה יש שינוי? מה זה? וכל זה בפנימיות מסתדר. בעזרת השם. אז בואו נתחיל. אומר הרב, אנחנו בעמוד רפח. שורה שלישית. והשינוי הוא כי קו הימני והשמאלי דזה, שבתוכם מתלבשים ומתפשטים מוח, חוכמה ובינה דזה, המלובשים בנצח הוד דהימה כנזכר. הנה האורות ההם של המוחין דזה סתומים בתוך הכלים של נצח והוד דהימה. ולכן הם שני קווים דקים וצרים, בלתי רחבים ועבים. הם בחינת הזרועות והשוקיים, שהם איברים ארוכים, בלתי רחבים. אבל קו האמצעי דזה, שהוא התפארת, הוא איבר הגוף שהוא רחב מאוד, שאין כן בשאר הקווים. ולמה? כי אצלו האורות כבר לא סתומים, האורות מתגלים. ממשיך ואמר, וטעם הדבר שגוף התפארת רחב מאוד, לפי שאורות מוח הדעת דזה, שבקו האמצעי מלובש בתוך היסוד דהימה, פשטים בתוכו בתפארת דזה. הנה שם בתוכו מתלבש בחינת העטרה של היסוד דהימה, נקראת רחובות הנהר. מאמר מוסגר וסימן הטבה. בדיוק היום הילולת ראש ישיבת רחובות הנהר. האשל, היפה שלמה שהוא פתח את ישיבת רחובות הנהר. היום ו' או זה? היום, היום זה היה. רבי חיים שאול דואק הכהן. חלבי? חלבי, כן. כן, בא מסוריה. עלה לפה לארץ בגיל 32. שדה. כן, השדה. אחרי 6 שנים, הוא היה בבית אל. אחרי 6 שנים פתח ישיבה. לא הספיק לו בית אל. פתח ישיבת רחובות הנהר. הייתי שם בשבת. לא הסתדר עם כולם שם. ברחובות הנהר. הוא היה מעיין מפחיד. מעיין גדול מאוד, פלפלן. לא למדו כולם באותה שיטה שלו. ושם הוא היה ראה גדולי עולם, והתלמידים שלו זה גאוני עולם. תלמידים של השדה זה... הלשם זה תלמיד שלו. עוד הרבה. סלמן אליהו, בית לחם יהודה, רבי יהודה פתאי. כל המקובלים, כל התלמידים שלו. גדול זקן המקובלים. ראש עדת המכוונים. אפשר לדבר עליו. ודרך אגב, אחרי כמה שנים הוא כבר נהיה סגי נאור. סגי נאור.
תחשבו, כל מה שיש לנו מהאשל, זה בכלל מאדם שלא רואה. אתה מבין מה הולך פה? מי שלא רואה, רואה יותר כנראה. גיל... בערך בגיל 42, משהו כזה, הוא כבר נהיה סגינר. נלחמו בו הקליפות. תחשוב מה זה. נפטר בגיל 75. זאת אומרת, כל השנים האלה בכלל לא רואה. אז איך הוא למד? איך הוא קרא? איך הוא למד? כל התורה בראש שלו, בעל פה, הוא מעמיד אותך, תקרא, הוא אומר לך, אתה לא קורא טוב. אתה מבין? מכוון סידור הרשש. כל בעל פה, אני מבין מה. היו שם גאוני עולם, מפחידים. לא הבינו איך יכול להיות. הכל הוא מכוון והכל במהירות. הוא מעמיד אותם על כל דבר. כתב את פירוש האשל. מי כתב את פירוש האשל? איך הוא יכול לכתוב? רבי יהודה פתאיה. בית לחם יהודה. וגם בכף החיים. רבי יעקב חיים סופר, תלמיד של השדה. של השדה? הוא יושב איתו לכתוב את האשל. סופר זה עיראקי, לא? לא, טוב. עכשיו עיראק, לא עיראק. סופר זה... אמרנו עכשיו סופר זה עיראקי. תקבל את הדברים עכשיו, לנשמה ישר. זה העיראקי הזה. אין שם עיראק, לא עיראק. אוקיי. אין. אני טוב. הוא היה עיראקי. הרב טורקיני? הוא היה עיראקי? אין בעיה. זה יפה. זה מכניס, זה פותח את השערים? פותח. יופי, זה בסדר, סליחה. אתה מבין? הוא תמיד, עכשיו לא תמיד יש לו חברותות, אז מה יעשה? יושב ליד הדלת, מישהו שומע מישהו אומר בוא! קורא לו, יבוא, ילמד איתו. זה כיף. וואו. איזה תענוג. רחובות הנהר זה גם ברוב על בית אל? איזה גאוני עולם, איזה צדיקים. זה המלך הרביעי שהיה. כמה תלמידים מהם, כל הקבלה שיש בדור היום, מהאשל. כל התלמידים ממנו. הוא מרדכי עטיה, לא של היום, שליטה. סבא שלו, מרדכי, זה תלמיד האשל. והשם שלו זה חיים שאול? חיים שאול. כמו שאול מרחובות הנהר, זה אחד מה... בדיוק, מרחובות הנהר שם. שאול מרחובות הנהר. קרא לישיבה. אחד מהסיבות. רחובות הנהר זה גם על שם הקדמת רחובות הנהר. כן. אבל גם זה רמת... אבל זה לא אבל שלו, זה רחובות הנהר של הבוכרים, הרשע. זה הסתחבר. הוא אוהב עדות. הבוכרים הקימו תשע, עזרו לו להקים תשע. סחרוף, בית כנסת יששכרוף, שכונת הבוכרים. הם עזרו לו לתמוך ולהקים. משהו, אשל זה משהו לא רגיל. זה פירוש, אי אפשר לתאר, הפירוש שלו. והכול הוא אומר להם מה לכתוב. הוא אומר והם כותבים. אתה יודע מה זה? הוא לא אצל הרשש? ישירות? לא, לא. הוא אחרי הרשש. הרשש זה קרוב ל-300 שנה. האשל זה 100 ומשהו שנים. למי הוא למד? זה רחוק. אצל מי הוא למד? בטח. ממש לא הרבה. לא הרבה 300. אצל מי הוא למד? 100 משהו, זה לא הרבה בשביל להיות כזאת. כמה רבנים היו לו? אחד מהם זה הירא. רוח הקודש. אותה תקופה בישיבה, היה שם שמן ששון, בבית אל. איזה תקופה, איזה... מי היה יכול להיות בירושלים באותו זמן? כל המקומות צדיקים אמיתיים, זה לא היום, הדור הכל חיצוניות היום. יושבים על הרצפה שם. הם עוסקים בתורה, לומדים, תראו את הסדר יום שלהם, כתוב כל הסדר יום, מה הם היו עושים בישיבה. מחצות מתחילים לגמור, עד כמה שעות אחרי התפילה. נחים קצת, חצות קמים, חצות של יום עוד פעם. איזה עבודה, איזה קדושה, איזה... הכל חיצוני, הכל צריך להיות מצולם, הכל צריך להיות... כולם צריכים, לא צילמת, לא עשית. איפה זה בית אל, הרב? ברובע. שיעור גיאוגרפיה, בעזרת השם. מוצא שבת. אז יפה, אז הנה רחובות הנהר.
זכותו יגן עלינו. אולי נקרא גם משהו מהספר שלו קצת, להילולה. אז הוא אומר, שם בתוכו מתלבש בחינת ההתרה של היסוד אימה, נקרא רחובות הנהר. למה הוא נקרא רחובות הנהר? כי הוא מקום וכלי רחב, ואינו צר כמו פי ההתרה די יסוד הזכר. שם זה לא פי ההתרה, כמו שנראה בהמשך. כן? ההתרה של הזכר היא צרה, אבל ההתרה של הנוק הוא מקום רחב. לכן אור הדעת שיש בתוכה מתרחב בהתרחבות. כתב הרב בשער ההקדמות. זה לשון הרב בשער ההקדמות. זה למד הרב? מה? זה למד נתיבות? ואז משם אז משם מתחילת התפארת שמתלבש שם ההתרה, מתחיל אור הדעת שבתוך כלי היסוד אימה להתרחב, ולכן התפארת דזה מתחילתו הוא כלי רחב. כיוון שכאילו היה קושייה. הרי מה אתה בא להגיד? שהאור שמתגלה מהיסוד הוא זה שמרחיב פה את ה... אז זה צריך להיות רק מפה, אבל פה יותר צר. לא, כיוון שהיסוד, תפארת היסוד אימה הוא רחב, הוא מתחיל מסיום הגרון, אז כבר כל התפארת הוא רחב. ואחר כך מהחזה ולמטה יוצא אור הדעת תוך גוף של זה מגולה לגמרי בלתי לבוש כלל די יסוד אימה, כי כבר נגמר ונסתיים, החזה דזה כנזכר. אז האור יוצא מתרחב בתוך התפארת דזה בלי עיכוב מסך וכיסוי. ואז מתרחב כלי הגוף הנקרא תפארת ונעשה רחב יותר בשאר הספירות. עכשיו, אז שאלנו אם ככה, רגע, אז למה הידיים דקות? למה? כי האור סתום. גם הרגליים דקות ביחס לתפארת, כי האור סתום. אז למה הרגליים יותר רחבות מהידיים? זה אומר הרב שיש הבדל בין הידיים לרגליים. הידיים הן קשורות יותר למקום שלפני התגלות אור הדעת מיסוד אימה. כי הן מתחילות, מאיפה מתחילות הידיים? מתחילת התפארת. אז זה יסודי הבדעה. הן לא מתחילות מאחרי החזה, הן מתחילות מלמעלה. אז לכן הן יותר דקות. כיוון שהאור של הדעת, דהימה, עוד לא יתגלה. אז שאין כן הרגליים שנמצאות מהתפארת, מסיום התפארת ומטה. ושם כבר האור של הדעת יתגלה, מאיר להם הערה להתרחב יותר. רגע, זה לא בגלל שהתגלות אור הדעת הבא, שמסתיים... הבא, לא הבא. לא יודע הבא, שבכלי... זה סתום, הבא זה סתום. רק יש לי שאלה, אני לא יודע אם זה במקום, אבל אני אנסה. כי לכאורה כעיקרון הגוף, אבק מתוקן כבר לפני קבלת המוחין, נכון? יש לו תפארת לפני קבלת המוחין, צורה של תפארת. פה לכאורה נשמע כאילו שהתפארת קיבל צורה תפארת רק בשלב של קבלת המוחין. מי אמר? ככה זה אומר לא, מי אמר שלפני זה היה גם כן? הפוך, כתוב פה שלא. אבל הכל אבק נתקן לפני זה, אנחנו עכשיו בחב"ד. אבל מי אמר שהאבק נשאר אותו דבר כמו לפני החב"ד? כמו שיש לה בעלת גוף שלם, יחד עם ראש, גוף, רגליים. גם בשלב הזה, לפני השלב. בסדר, אז שוב פעם, אז אתה יכול להגיד שגם שם יש את זה. אבל יש אמרות של מוחין. יש מוחין של קטנות. קיצור, ברב כתוב שזה הסיבה, אז זה הסיבה. מה, זה הסיבה להתרחב. גם... אומר הרב, ואומנם אף על גב שאמרנו ששני הקווים, ימין ושמאל צרים ודקים, לפני שהמוחין שבהם סתומים בכלים של נצר ועוד אימה, אז למה הנצח ועוד הרגליים של זה רחבים? כל מקום, גם בקו הימני של ג' ספירות חכן, יש בו שינוי מיני ובה. לכן בקו השמאלי של ג' ספירות בגה, יש בו שינוי מיני ובה. וכאמצע הקו, שהוא בחינת חסד או גבורה, הם בחינת זרועות, והם יותר דקים מקצוות הקווים, שהוא בחינת נצר ועוד, שהם השוקיים והירחיים. שהם הירחיים עבים יותר מהזרועות, והסיבה היא דרך הנזכר להם. כי למטה דיינו מהחזה דזה ולמטה החסדים שמור הדת מתגלים, תוך גוף התפארת דזה והירחיים שמשתרשים ויוצאים מן הגוף בסיום המקבלים מהרם אלו החסדים המגולים, ולכן מתרחב הכלי של הנצר ועוד דזה. אבל לא כל כך בגילוי בהתרחבות כמו הגוף עצמו. לכן הגוף הוא יותר רחב מהרגליים. ששם בגוף התפארת עיקר מקום גילוי אורות הדעת ומקום התרחבותם. כשמתגלים אורות הדעת בגוף התפארת מן החזה ולמטה, הם מאירים שם אור גדול ומרחיבים מאוד את גוף זה. הירחיים המשתרשים ויוצאים מגוף התפארת בסופו, מקבלים רק הערה מהחסדים המתגלים בגוף זה ומתרחבים קצת. אבל הזרועות שמשתרשים ויוצאים מן הגוף בשליש העליון,
מאחז ולמעלה, שושם הורדת צאתו מתוך כלי היסוד דהימה, ואי אפשר להם לקבל להערת החסדים כמו הנצר ועוד. לכן הם דקים וצרים יותר מהירך העין. כדבר הרב בשאר ההקדמות. טוב, אז עכשיו למדנו שהחזה, היסוד דהימה מסתיים בחזה דזה, ופה מתגלים האור הדעת של אימה מתגלה. מה יש באור הדעת? יש חוג, חסדים וגבורות. אומר הרב, החסדים מתפשטים בזה. זאת אומרת, החסד והגבורה יאירו לחסד וגבורה דזה. אוקיי. התפארת, זה השליש העליון, יאיר לשליש העליון של התפארת. והשני שליש מתפשטים בשני שליש של התפארת. הנצר ועוד בנצר ועוד של זה. ככה כל החמישה חסדים מאירים בזה עצמו. אבל החמש גבורות יורדות במרוצה ישר ליסוד, כי התכלית שלהם להינתן לנוק. אז זה יורד ישר ליסוד של זה, ואת זה הוא יעביר לנו. אז למה זה לא הולך ישר לנו? כל העניין שזה נותן לנו. כי בעצם זה שתי הגבורות עוברות דרכו, הוא ממתק אותן. חוץ מזה שהוא מקבל גם הערה מהגבורות האלה, אבל הם לא בשבילו. הם הגבורות האלה תכליתם בשביל להינתן לנוק. גם כשהם באים להתפשט, כבר הרב כותב בעץ חיים שכבר החסדים התפשטו לפניהם, הם יורדים לפני, החסדים יורדים לפני הגבורות. אז כיוון שהם מתפשטים ראשונים, כשהגבורות באות להתפשט, אין להם מקום. אז הם יורדות ישר ליסוד. זה מה שאומר הרב כאן. הנה מהחסד דזה ולמטה, אז מתגלים האור דמוח הדעת שבקו האמצעי שם מתלבש ביסוד עימה כנזכר, והם בחינות 5 חסדים ו5 גבורות. החסדים מתחלקים בחסד גבורה תפארת נצח ודזה, 5 חסדים ו5 ספירות. 2 חסדים הראשונים הסתומים ביסוד דהימה, הערתן לבד בוקע ונכנס אל הזרועות חסד וגבורה. גם שליש העליון של החסד השלישי מתפשט בתפארת, גם הוא נשאר ביסוד דהימה, מסתיים בחסד דזה, ומאיר הערה לשליש העליון של התפארת דזה. 2 שלישים התחתונים של החסד דתפארת, וכן 2 החסדים דנצר והוד, יורדים ומתגלים ומתפשטים למטה כל אחד במקומו. הגבורות כולם יחד נכללים ביסוד דזה, ואי אפשר להם להתחלק בחג התנת דזה כמו החסדים, כיוון ששם כבר הקדימו החסדים להתפשט. אז צריך לדעת, אמרתי, זה פה בקיצור כתוב, יש דרוש, צריך ללמוד התפשטות החסדים והגבורות בזה, יש בזה הרבה פרטים. זה עכשיו ככה בכלל. יש אור ישר, יש אור חוזר, יש שהם חוזרים, בדיוק באיזה צורה הם חוזרים. חסדים והגבורות? כן, יש בזה פרטים. יכול להיות שהזכרנו למעלה, לא נראה לי, אבל... ישר מוכין את זה, לא. אנחנו נלמד את זה, בעזרת השם. זה סוד יצחק שמוזכר בתיקונים, תיקוני זוהר חדש קכ"ח, שאותיותיו של יצחק הם קץ חי. מה זה קץ חי? קץ חי יצחק. אז זה יסוד, הוא נקרא חי, שהוא מביא חיים לעולם. הוא נקרא חי. הגוף, תפארת, נקרא סיומה. היסוד נקרא סיומה דגופה, הוא גם קץ. אבל הגוף הוא נקרא סיום של הגוף בעיקרון. התפארת, הוא נקרא סיום הגוף. כי תפארת גופה. אין סיום הגוף. אז היסוד הוא יוצא מסיום הגוף. אז אומר הרב, יצחק נחשב קץ חי. כי יצחק ביחס לאברהם זה גבורות. אברהם זה חסדים, יצחק זה גבורות. אז הגבורות יורדות ישר לחי. לחי זה אומר ליסוד. יצחק זה הגבורות, יש בתוכו חי. כיוון שהן ניתנות ישר ליסוד. פירוש, כי 5 גבורות הנקראות יצחק שהוא בחינת גבורה, כי אברהם בחינת חסדים, יצחק בחינת גבורות, הם 5 גבורות נכללים ביסוד הנקרא החי, לפי שהוא מחיה את הנוקבה באלו הגבורות. עבור לכמה. שער תיקון הנוקבה ושער הערות זין סוף פרק ט'. או שם יהיה יותר פירוט על ההתפשטות החסדים. ונקרא קץ, לא, אני אומר, נראה לי יותר בשער הערות זין. שם זה יהיה. אחרי זה. ונקרא קץ על שם שהוא סיום וקץ הגוף דזה, שבו נכללים הגבורות הנקראות יצחק. אפשר להסביר את זה גם על היסוד עצמו. כתוב יסוד סיומה דגופה. והנה כל זה שביארנו,
שהיסוד מסתיים בחזה דזין או היסוד דאימה. אז עכשיו היסוד דאימה אמרנו שיש לו 2 פרקים, וגם לא למדנו על 3 שלישים. 2 חלקים וזהו. יסוד דאימה עד סיום הגרון, ויעטר את היסוד דאימה עד החזה. ביסוד הבא אנחנו לומדים על 2 פרקים ו3 שלישים. כי היסוד של הבא יתחלק ל2, ועטר את היסוד זה יהיה השלישי. והוא עד איפה מגיע? עד היסוד של זה, עד למטה. אמנם אורות הדעת דזה מצד הבא מלובש ביסוד הבא מתפשט גם כן דרך קו האמצעי דזה, ואומנם להיותו יסוד לכאורה לכן הוא ארוך. מתפשט יותר למטה מסיום היסוד דאימה מסתיים בחזה דזה, והוא היסוד הבא יורד ונמשך עד סיום היסוד דזה. ואומנם הנצח והוד של הבא נתבהר לאל, שבכל אחד מהם יש בו 3 פרקים. ממש 3 פרקים. אמנם היסוד הבא אין בו רק 2 פרקים בלבד. הם היסוד וראש העטרה שבו. ואף על פי שמתחלק ל3 שלישים, אינם רק 2 פרקים, אלא שמתחלקים ל3 שלישים. בזה שאמרנו שהיסוד הבא נחלק ל3 שלישים. כמו כן גם היסוד דזה נחלק ל3 שלישים. כי יסוד דזה הוא יסוד הדחורה. גם זה הוא דחורה. זה 3 שלישים. 2 פרקים ל3 שלישים. מהרב בזה תבין מה שאמרנו בעץ חיים שער קפה. שם לומדים איך החב"ד, המוחין שמתפשטים בזה, גורמים שלזה יהיה חב"ד, גם בכלים. איך? הרי לזה יש וק, הוא בן וק. איך פתאום יש לו חב"ד? יש למה תגיד מתפשט בו אור, אני מבין, אור, אבל כלים איפה? כלים לחב"ד. איפה יש כלים לחב"ד? הזכרנו את זה למעלה, 3 שמות בדבר, פה הרב מתייחס לשמועה אחת. איך זה מתחלק? אז אומר הרב, שהחג התנאי, חג התנאי, דובר פה על זה עכשיו, כן? אז החג התנאי יש לו, לכל אחד מהם 3 שלישים. יחד זה 6 כפול 3, 18. 18 פרקים, 18 שלישים. 18 שלישים. החב"ד שמגיע מלמעלה, זה בעצם מגיע בנאי של אבא ואמא. הוא גם יש לו 3 שלישים לכל אחד. 3 כפול 3, 9. 9 ועוד 18, 27. 27 לחלק ל9, 9 ספירות, 3. הנה קיבלת 9 ספירות. חב"ד חג התנאי, שלכל אחד יש 3 שלישים. אז על ידי שהנאי דאבא מתחבר עם אבק של זה, אתה מקבל 9 ספירות שלכל אחד יש 3 שלישים. איך נעשה החיבור? אומר הרב, 2 שלישים מהחסד והגבורה עולים להיות חוכמה ובינה. התחתונים. לא תלת בתלת. התחתונים. לא. 2 שלישים העליונים של חסד וגבורה יהיו 2 שלישים התחתונים של חוכמה ובינה. למה חב"ד דאבא ואמא לא מתלבשים בחב"ד דזה? אין לו, הוא בן וק. חב"ד שלא מגיע דרכם. זה הוא וק. זה עכשיו הוא וק. אתה צריך להביא לו חב"ד. כן. אתה צריך להביא לו חב"ד. אז זה על ידי הנאי. הנאי דאבא מתלבש בווק. ואז 2 שלישים עליונים של החסד וגבורה מתחבר עם שליש אחד בתוך הנצר ועוד. שליש אחד, העליון. יחד נהיה חוכמה ובינה שיש להם לכל אחד 3 שלישים. לחוכמה 3 שלישים, שליש דנצח, 2 שלישים דחסד. הבינה, שליש דהוד, 2 שלישים דגבורה. זה חוכמה ובינה. אחרי זה, שליש עליון דנצח דזה, שליש עליון, ושליש תחתון דחסד דזה, מתחברים יחד. שליש תחתון דחסד דזה, עם שליש עליון דנצח דזה, קיבלת 2 שלישים. עם השליש האמצעי של הנצח דאבא, הוא יהיה העליון. הנה עוד פעם 3 שלישים שיהיה לחסד דזה. אותו דבר, גבורה דזה. איך יהיה לך גבורה דזה? שליש תחתון
דגבורה דזה, שנשאר, הרי שני שלישים עלו. שליש תחתון נשאר, שליש השלישי. הוא יחד עם השליש העליון דהוד דזה, מתחברים יחד. השליש הזה עולה להיות בחינת גבורה. יחד עם השליש השני של ההוד דהבא, מתחבר, נהיה לך 3 שלישים לגבורה דזה. מה נשאר? 2 שלישים בנצח והוד דזה. 2 שלישים בנצח, 2 שלישים בהוד, שהם בעצמם נצח והוד. נשארים נצח והוד, יחד עם השליש תחתון דנצח דהבא, שליש תחתון דנצח דהוד דהבא, מתחבר יחד איתם, הנה 3 שלישים לכולם, חב"ד, חג תנאי, זה בעצם נקרא עליית הפרקין. הרב לא הזכיר את הדעת אבל. עלו הפרקין, איזה פרקין? בסדר. עלו הפרקין חסד גבורה. נצח מאוד לחסד גבורה. עלו הפרקין של החסד וגבורה לחוכמה ובינה, עלו הפרקין של הנצח ועוד לחסד וגבורה, ונשארו הפרקין של הנצח ועוד למעלה. יסוד לא השתתף בעלייה. עכשיו, גם בקו האמצע. אותו דבר. קו האמצע, אותו דבר. 2 שליש של התפארת עולה לדעת, יחד עם השליש העליון של היסוד. 2 שליש של השליש שנשאר שבתפארת, השליש שנשאר, ועוד שליש העליון של היסוד, מתחבר יחד, ונשאר ליסוד 2 חלקים, זה לא 2 שלישים, זה 2 חלקים. 2 שלישים. 2 שלישים. כן, החלק השני של היסוד, והעטרה, ויחד עם עטרת היסוד דהבא, אנחנו מדברים על הבא, מתחבר יחד, יפה, ואז הוא הופך להיות יסוד דזה. יחד עם השליש של התחתון של השליש התחתון של היסוד של הבא. נראה את זה פה, זה מובן, זה דברים שלמדנו בעבר, זה סך הכל חזרה עכשיו, אז לא להיבהל. סימן שצריך לחזור. ויזואלית. והיה בזה האופן. איפה הגענו? היה בזה האופן? יותר למעלה. נקרא עוד פעם את הקטע לפני, בזה שאמרנו שהיסוד הבא נחלק לג' שלישים, כמו כן גם היסוד הזה נחלק לג' שלישים, בזה תבין מה שאמרנו, כי בתחילה פה הגענו. כי בתחילה בזמן היניקה שאז כללות זה היה רק 6 קצוות. לא היו בזה בקו האמצעי שלו רק 2 ספירות, תפארת היסוד בלבד. כאשר הגדילו המוחין דזה אחר ריבוע השני. כמובן לשאר המלכים סוף פרק ה', לא לפני הרבה זמן למדנו, שאר המלכים. שלצורך המוחין דגדלות זה, היה צריך להיות עיבור שני לזה, ואחר כך נכנסו לתוך זה המוחין חב"ד שמלובשים בני דאבא ואימה. נתאבו מאלו 2 ספירות, תפארת ויסוד דזה, של קו האמצע, נעשה בהם גם בחינת כלי המוח של הדעת דזה, והיו בקו האמצעי דזה 3 ספירות דעת תפארת ויסוד. והיה בזה האופן, שבתחילה בעת היניקה היה בו בקו האמצעי 2 כלים של תפארת ויסוד לבד. כל אחד מהם נתחלקו ל3 שלישים, הרי 6 שלישים. כשנכנס מוח הדעת דזה מלובש ביסוד דאבא, הגדילו כלי התפארת והיסוד, נעשה מהם גם בחינת כלי הדעת. איך? היה הגדלתם בזה האופן. כי 6 שלישים התחלקו ל3 חלקים. 2 שלישים העליונים של כלי התפארת, נעשה מהם כלי הדעת, על ידי שנתחבר עמהם שליש העליון של היסוד דאבא. 2 שלישים אמצעים, שהם שליש תחתון דתפארת, שליש עליון דיסוד, נעשה מהם הכלי של תפארת דזה, על ידי שנתחבר עמהם שליש האמצעי של יסוד דאבא. 2 שלישים תחתונים דיסוד, נעשה מהם מבחינת כלי היסוד, על ידי שנתחבר עמהם שליש תחתון שעטר את היסוד דאבא. אז נעשו לזה ג' ספירות שלמות דעת, תפארת ויסוד, כל אחד מ3 שלישים. וכן, התגדל התפארת והיסוד דזה לג' ספירות דעתי על ידי היסוד דאימה. זה היה הבא, עכשיו אימה, שנכנס יחד עם המוח הדעת בקו האמצעי דזה. והיינו, כי היסוד דאימה נתחבר עם 2 שלישי התפארת ונעשה מהם כלי הדעת דזה. עטרת היסוד דאימה נתחבר עם שליש תחתון לתפארת ושליש העליון ליסוד דזה, נעשה מהם כלי התפארת. אומנם, עטרת היסוד דאימה מגיע רק עד החזה דזה. ולכן היסוד דזה אין מתחבר בו מצד אימה כלל, אין שום חיבור. כי הוא קצר, הוא מגיע רק עד החזה. על דרך זה הגדילו בחינות 2 הקווים ימין ושמאל דזה. אותו דבר כמו שאמרנו, פה התחיל עם קו האמצעי, עכשיו ימין ושמאל. אנחנו עשינו הפוך, ימין ושמאל, עכשיו אמצע. אז פה זה הפוך. ועל דרך זה הגדילו בחינות 2 הקווים ימין ושמאל דזה. כי תחילה בזמן היניקה לא היה בכל קו מהם רק 2 ספירות. קו ימין, חסד נצח. קו שמאל, גבורה והוד. אחר כך, כשנכנסו המוחין דגדלות המלובשים בתוך נצח ועוד דאבא ואימה, הגדילו ונעשו 3 ספירות בכל קו מהם באופן זה. כי פרק עליון דנצח דאבא ואימה נתחברו עם 2 פרקים העליונים של חסד דזה. נעשו מהם כלי החוכמה דזה. פרק עליון דעות דאבא ואימה נתחברו עם 2 פרקים העליונים של גבורה דזה ונעשו מהם כלי הבינה דזה. פרק אמצעי דנצח דאבא ואימה נתחברו עם פרק תחתון דחסד ופרק עליון דנצח דזה ונעשו מהם כלי החסד דזה. פרק אמצעי דעות דאבא ואימה נתחברו עם עוד פרק תחתון דגבורה ופרק עליון דהוד דזה ונעשו מהם כלי הגבורה דזה.
פרק תחתון דנצר דאבא ואימה נתרבו בשני פרקים התחתונים דנצר דזה ונעשו מהם כלי הנצח דזה. פרק תחתון דעות דאבא ואימה נתרבו בשני פרקים התחתונים דעות דזה ונעשו מהם כלי ההוד דזה. תדגישו לכם את הספירות של זה ולפי זה תבינו. זה לא מובן, אבל הוא אומר שכלי הדעת של זה נעשה רק על ידי יסוד האבא, ופה הוא כולל את אבא לא, לא אמר. גם אימה. הוא רושם אבא? לא, גם אימה. הוא אומר לך גם אימה. מה שהוא אומר רק על ידי אבא ולא על ידי אימה זה לגבי היסוד של זה. שליש האמצעי של יסוד אבא ושני שלישים, יסוד תוכנית נעשה מבחינת כלי היסוד. זה באבא. אבל אימה אין לה חלק ביסוד של זה. אנחנו עכשיו בבחינת בניית כלי הדעת. נכון? מה זה כלי הדעת? כלי הדעת שלך, מדברים על כל המהלך הזה של הפרקים, של היה בסדר, הפרקים. מה הבעיה? גם מאבא, גם מאמא. הוא לא מזכיר את זה. מזכיר. מזכיר פה אצלנו, תסתכל. תסתכל. 6 שורות מהסוף הקטע. אתה רואה? וכן התגדל. זה ההתגדלות, זה על ידי יסוד אימה. מה נהיה כלי מזה? יסוד האבא. מה נהיה מזה? כן. נהיה דעת. דעת דזה. תקרא. וכן התגדל התפארת והיסוד דזה. לג' ספירות דעתי. דעת, תפארת, יסוד. על ידי היסוד דאימה, שנכנס יחד עם מוח הדעת בקו האמצעי דזה. והיינו, תקרא. להתגדל. תקרא. והיינו. עכשיו אתה תקרא, למה אם אני קורא יש פרשנות. תקרא. והיינו. והיינו כיסוד דאימה נתחבר עם בית שלישי התפארת. מה נעשה מהם? נעשה, יסוד דאימה שלישי התפארת, נעשה מהם כלי... עצור. כלי הדעת הזה. יפה. איך נהיה כלי הדעת הזה? על זה שאלת, לא? כן, אני משום מה ראיתי שהוא כתב רק על הבא. מצוין, העיקר שעכשיו אתה רואה. קודם היית בחינת סגי נהור. סגי רואה טוב. עכשיו אתה רואה. צריך לברר את זה יותר. אני פה בשביל שתברר. מה צריך לברר? תברר. תעשה בירורים. מה קשה לך? שלמטה הוא כותב את זה, הוא מתייחס לפרקים של הנצח והוד, דאבא ואמא ביחד. ולמטה הוא מפריד את זה. קו האמצע? קו האמצע, כן. ברור. הוא מפריד את זה. ברור. כי קו האמצע יש שינוי בין אבא ואמא. בקו ימין וקו שמאל אין שינוי בין אבא ואמא. בקו האמצע יש שינוי בין אבא ואמא. רק לאבא יש חלק בכלי היסוד דזה. כלי היסוד דזה, רק לאבא יש חלק. זה בנייה אחרת אז. בוודאי. כי אבא לא מגיע, אמא לא מגיעה ליסוד דזה. אז פה שיש עליית השלישי בקו האמצע, רק אבא משתתף בכלי היסוד דזה. ורק אמא בכלי הדעת או שניהם? ובמי על מי למעלה, גם אבא גם אמא. גם אבא וגם אמא. אז אין חיסרון של שלישי לכאורה? יש לה יסוד קצר. יש לה יסוד קצר, שהוא מתחלק לשניים. זה לא צריך להגיד חיסרון בשלישים, כיוון שהכל כפול. את המספר שאמרנו 27 ודאי יש לנו. למה? כי איך מגיעים למספר 27? ישראל תעזור לנו. איך מגיעים למספר 27? 9 כפול 3, אבל באמת זה יותר מ-27. זה היה צריך להיות 54. לא 54, זה היה צריך להיות... כפול זה 54, אבל לא כפול. זה היה צריך להיות... יש עוד לא כפול. זה היה צריך להיות 36. למה? וזה לא 36. 4 פלוס ספירה, למה 4? לא. 9 כפול 4. מה? 9 כפול 4. 36. לא יודע. 4 פלוס ספירה לא. שנייה אחת. זה היה צריך להיות 44. למה? בוא נעשה. יש לך
18 של זן. שלובק, כולם כפול 3. ויש 9 של הנאי דאבא, נכון? ועוד 9 של הנאי דאמא. נכון, 18, כן? נכון. אז זה צריך להיות 44. 18 ועוד 20, כן. 27. לא. עכשיו התנאי של אבא ואמא. לא, 9 גם כבר היה. יש לך וק. 45. 45, לא? 9. 45? 36. נאי. לא, יש לך וק. 3 שישיות וגול וק, זה 18. ועוד 3 שישיות ואמרת לי, זה גם 18, זה לא 18, זה 66. 27. הם נכנסו בפנים, אז אולי יש פה כפילות כזאת. אז כן אמרתי בהתחלה. כן, זה נכון. אז אמרתי טוב. כן. עוד פעם. זה ברור. 18 יש לנו כבר מזן. ועוד 9 ועוד 9. ו9 ועוד 9. אז כן 36. רק מה, 9 נכללים ב-18. התשובה היא שנאי דאבא, נאי דאמא הם ביחד. זה נכון, רק לא סופרים ככה. סופרים 27. כי כשאתה אומר שלזה יש 9 ספירות, באמת כלול בתוכם גם מאבא, גם מאמא. אבל למה באמת זה לא 36? זאת אומרת, אנחנו אומרים עכשיו שזה באמת 36, רק אני לא סופר אותם. כמה אני סופר? 27. אבל האמת היא שזה לא 36. כי האמא לא מגיעה בכל ה... יפה. נכון. כי היסוד דאמא הוא קצר, אז הוא לא משתתף. הוא לא משתתף, אז בעצם הוא ביסוד דזה, אז מילא הורדת אחד. אז יש 35. הורדת פרק אחד. כי ירד לתפארת לשליש עליון של תפארת. חסר לה 2 שלישים של תפארת. לא צריך. היא מוסיפה אחד. בדת היא מוסיפה אחד, בתפארת היא מוסיפה אחד. זהו, יש לה 2 במקום 3. יש לה 2 חלקים במקום 3 חלקים. אז כן, יש חיסרון של 60. זה מה שאמרת? כן, באמת זה לא 36, אבל באמת זה גם לא 27. אמרתי לך שזה לא חיסרון, כי את ה-27 אני מילא סופר תמיד 9 כפול 3. אני סופר 9 כפול 3. באמת זה 36, או 35, כמו שאמרנו עכשיו, לא סופרים אותם. אם היינו אומרים 36, אתם אומרים, זה לא 36, זה 35, אז זה קושי שלך את הטובה. אבל מכיוון שאני מילא סופר 27, זה לא אין קושי. יש תשובה. טוב. אומר הרב, אפשר לסיים את הפרק? רק בטיסה. ממשיך ואמר, אלא שיש הפרש ביניהם בין 2 קווים של ימין ושמאל דזה לבין קו האמצעי שלו, והיינו שהחסד נצח שבקו ימין והגבורה עוד שבקו שמאל, כל מידה מהם יש בה 3 שלישים ממש. למה הם 3 שלישים ממש? כי הם 3 פרקים נפרדים זה מזה בכל ספירה מהם. כנזכר בספר הזוהר פרשת ויחי. מישהו פה תכנן את זה, אני לא יודע, מישהו פה עשה פה משהו. שבוע שעבר לא תכננו את זה בחנוכה שיצא שלמדנו על העוד. נכון, השתבח שמו. זה אומר שאנחנו ביחד עם סייעתא דשמיא. חתם סופר אומר, שבלימוד היומי, פה זה לימוד שבועי, יוצא לך מהפרשת שבוע, זה תורה לשם שמיים. תורה לשמה. אשריכם. רעננה, אשריכם, רעננה. אשריך הרב. אשריך הרב. בדף זה קראנו... איפה? אני מקווה לא להפריע לכם. מה? בדף זה קראנו עשרות פעמים. בגמרא, מדהים. זה צריך לשמוח. אדם לומד, הנה, הערה, חיוך מהשמיים. כנזכר בספר הזוהר פרשת ויחי, בעניין הי"ב שבטים שהיום משורשים במלכות, הנכללים והאחוזים ב4 ספירות אלו חסד גבורה נצח ועוד למלכות. כנגד 4 דגלים שב4 רוחות העולם. אז פה כתוב בזוהר, שבספירת המלכות הרי יש לה את כל 10 ספירות. אז בחסד, גבורה, נצח ועוד של המלכות, שם מושרשים 12 שבטים. לפי הדגלים, הוא לא סופר פה את לוי, הוא לא סופר פה את יוסף, הוא סופר את מנשה ואפרים. אבל לוי לא בחשבון, לוי בדגלים היו באמצע, עם הארון, נושא הארון. בדגלים שנמצאים ב4 צדדים, אז יש לנו כל צד 3 שבטים. אז 3 כפול 4, 12 שבטים. אז הוא מביא פה את לשון הזוהר,
עכשיו אנחנו לומדים זוהר מתוק מדבש. וזה לשון הזוהר הקדוש. תחת זה תרסר שבטים בארבע דגלים, בארבע סטרין, באור רגע י"ב שבטים נחלקים בארבע דגלים, בארבע רוחות העולם. תרחם עליו, למה אתה לא... אתה צריך לרחם. יהיה רחמן. אם אתה רחמן... שמעת? זהו. ואחי הוא ודאי. תלת שבטים לכל סתר לארבע רוחי עלמא. ללמוד, אני יכול גם בבית. פה אני צריך שיקשיבו. כל אחד פה שלומד זה כפול, כל הלומדים. כל אחד. תכפיל. כמה זה מחסיר עם אחד, לא? ואחי הוא ודאי, תלת שבטים לכל סתר לארבע רוחי עלמא. כן הוא בוודאי שג' שבטים הם מסודרים לכל צד לארבע רוחות העולם. והיינו תלת שבטים לדרועה ימינה, ג' שבטים, ראובן, שמעון וגד, היו אחוזים בג' פרקים של זרוע ימנית שבחסד במלכות. ראובן, שמעון, גד, חסד. חסד של המלכות אבל, כן. ותלת שבטים לדרועה שמאלה, ג' שבטים, יהודה, יששכר, זבולון, וזה בג' לפרקים של זרוע השמאלית שבגבורת המלכות. תלת שבטים לירחה ימינה, ג' שבטים, אפרים, מנשה ובנימין, תהיו אחוזים בג' פרקים של לירחה ימנית שבנצר דמלכות. תלת שבטים לירחה שמאלה, ג' שבטים, דן, אשר, נפתלי, היו אחוזים בג' פרקים של לירחה שמאלית שבהוד דמלכות וכו'. עכשיו, מה בעצם בשמו מביא את כל זה פה? להראות לך איך יש 3 פרקים בכל אחד. בחסד, בגבורה, בנצח ובהוד. 3 פרקים של כל אחד זה לשבט אחד. שורש. מה היא טעמה שאחוזים תלת שבטים לדועה ותלת שבטים ליריחה וכן לחולה? אמר אלא רזה דמי לעשות הדבר וכתלת קשרים ננו בדועה ימינה ותלת בשמאלה ותלת ביריחה דימינה ותלת קשרים ביריחה שמאלה. ג' פרקים יש בזרוע הימנית, זה כתוב בזוהר. תלת פרקים, תלת ביריחה. ג' פרקים בזרוע השמאלית, ג' פרקים יש ביריחה ימנית, ג' ביריחה שמאלית. הרי שהזרועות והיריחים הפרקים שבהם נפרדים זה מזה. ממשיך ואמר, אבל היסוד הזה, אף על פי שנחלק ל3 שלישים, אינו רק 2 פרקים לבד שהיסוד והעטרה שבו ונמצא כאשר השליש העליון של היסוד הזה נעשה ממנו כלי התפארת דזה. בעת ההגדלה כנזכר, כי השליש העליון של היסוד מתחבר יחד עם שליש התחתון של התפארת דזה. אין השליש ההוא של היסוד מבחינת פרק שלם בפני עצמו, אלא מחובר עם שליש האמצעי של היסוד, שהוא בחינת היסוד דזה גם אחר ההגדלה. בסיבה הזו שהוא מחובר עם היסוד, אף על פי שנעשה ממנו משליש העליון של היסוד כלי התפארת דזה, עדיין נקרא שמו יסוד, כי לא נפרד שליש העליון משליש העליון משליש האמצעי, כיוון שפרק אחד. לכן יש לו על התפארת התקשרות עם היסוד. מהרב סוד גדול. מהרב איך התפארת קשור עם היסוד. כי בסוד עליית הפרקים, אז זה לא כמו קו ימין וקו אמצעי שעלו פרקים. פה זה אותו פרק שלקחת חלק העליון שלו, העלית אותו לדעת, החלק העליון של סליחה, הוא צודק. חלק העליון של התפארת, העליתי אותו לדעת. 2 חלקים. 2 חלקים של התפארת העליתי לדעת. מצוין. הוא מתחבר עם היסוד הבא. הוא מתחבר עם החלק העליון של יסוד הבא. עכשיו, החלק העליון של יסוד דזה, והחלק התחתון של התפארת דזה, מתחברים ונהיים תפארת. תפארת דזה. עם היסוד הבא גם אבל. יחד עם היסוד, החלק השני של היסוד הבא. יפה, ואז נשאר לך ביסוד. מה נשאר? נשאר לך החלק השני של היסוד, והיותר את היסוד. היסוד הרי 3 חלקים. אז נשאר לך חלק השני של היסוד, ועטר את היסוד, הוא מתחבר עם עטר את היסוד הבא. מה אומר הרב? לקחת חלק מהיסוד והעלית אותו לעשות אותו חלק מהתפארת. אבל זה לא פרק של יסוד שעלה להיות תפארת. בזה. זה חלק מהיסוד, זה לא פרק. לקחת את היסוד וחילקת אותו ל2, אפילו שאין שם 2 פרקים. לכן התפארת והיסוד קשורים יחד. כמו שכתוב בזוהר הפרשות פנחס, דגוף וברית חשבינן חד. שהתפארת דזה נחשב לבחינה אחת עם היסוד, כיוון השליש התחתון של כלי התפארת הוא ממש חלק מיסוד דזה. נחזור לעניין ראשון לבאר עניין התחלקות, יסוד הבא לשלישים מסר התפשטותו בתוך זה ואמר, כי הנה יש בו 2 פרקים והם היסוד והעטרה שבו. הנה היסוד הוא ארוך יותר מהעטרה. לכן היסוד לבדו נחלק ל2 חלקים, זולת העטרה. זאת אומרת, איך תחלק את זה? למה לא לחלק את העטרה ל2? למה את היסוד תחלק ל2? כי הוא יותר ארוך. חלק ראשון הוא שורש היסוד המושרש ומונח בין 2 הירחיים שהם נצר ועוד הבא.
שלושתם בפרקים העליונים מחוברים ודבוקים יחד שלושתם, שהם נאי דאבא, מתקשרים יחד שלושתם. מבחינת חלק העליון של יסוד זה של הבא, נעשה לבוש של מוח הדעת דזה שמצד הבא. כי הוא רוצה לומר, הדעת דזה שמצד הבא מחובר, חוכמה ובינה דזה שמצד הבא, שבראשי עריכין שהם נצח עוד דאבא. רוצה לומר שהחוכמה והבינה דזה מלובשים בתוך פרקים העליונים של נצח ועוד דאבא, וכיוון שהחב"ד מחוברים יחד. חלק העליון של היסוד המחובר בפרקים העליונים של נצח ועוד נעשה לבוש אל מוח הדעת. אומר הרב, הרי עכשיו הנאי בעצם נכנסים, אז יש להם את ההתפשטות, יש להם את מה שישאר בראש, מה שישאר בגוף, מה שישאר בנאי. מה יש בראש של זה? שם יש את החלק העליון של הנצח, החלק העליון של ההוד, החלק העליון של היסוד. אומר הרב, כמו שהחב"ד מחוברים, חב"ד זה מוח, זה מוחין, זה נקרא קומה אחת, ככה גם החלק העליון של היסוד זה בדיוק החלק שהוא מחובר עם הנצח והוד. זאת אומרת, הנצח והוד הם לא מחוברים עם היסוד לכל האורך, רק בחלק העליון שלהם. החלק העליון של הנצח, החלק העליון של ההוד, מחוברים בחלק העליון של היסוד. זהו. אבל אחרי זה יש, זה נפרד מהרב, לכן בחב"ד, שחב"ד הם מחוברים, אז שם נמצא ההתלבשות הזאת. כמה זה מתפשט? שיעור ממשיך ואמר, ושיעור התפשטות אורך זה החלק העליון דהיסוד הבא מלביש את מוח הדעת, הנה הוא נמשך ומתפשט בתוך התפארת עד סיום שליש העליון דתפארת דזה, שהוא עד החזה. הוא ממש כשיעור התפשטות סיום יסוד עטרת העטרה דאימה, שניהם יחד, והיינו שהיסוד הבא ארוך, ולכן שליש הראשון שבו מתפשט כשיעור שני פרקי היסוד דאימה. חלק התחתון דייסוד הבא ושליש האמצעים מגיעים לשלישים של יסוד הבא. מבחינת היסוד אחרי פרדו מהירחים, שהם נצח הוד ונבדל בפני עצמו. רוצה לומר שהשליש האמצעי ליסוד הבא הוא נפרד לגמרי מהנצח והוד. שיעור התפשטותו של שליש האמצעי של יסוד הבא בתוך הזה ומהחזה דזה עד סיום התפארת שהוא הגוף דזה, דהיינו שאורכו כשני שלישי התפארת התחתונים דזה. לא נראה לי שאמרנו מדויק בהתחלה. נדייק את הדברים עכשיו. יסוד דאימה בתוך זה, איך החלוקה שלו? היסוד דאימה עד סיום הגרון. עטרת היסוד דאימה עד החזה. יפה. יסוד דאבא, לא ככה. יסוד דאבא, החלק העליון של יסוד דאבא, יהיה עד החזה דזה. החלק השני, בדיוק, לא עד הגרון, עד החזה. חלק השני יהיה מהחזה עד סיום התפארת, עטרת היסוד דאבא יהיה בתוך היסוד דזה. בזה תבין, כי כמו שמהחזה דזה, עכשיו, אז שאלנו, אתם זוכרים, על הידיים, שהן נפרדות. הידיים נפרדות, רק למעלה בכתפיים מחוברות, ופה הן נפרדות. ברב, כשקוראים עכשיו את הרב, משהו שהיה צריך להיות, שהידיים יהיו מחוברות לגוף עד החזה, ורק מהחזה הן יהיו נפרדות. למה? כיוון מצד הנאי, הרי כמו שאמרנו, שהנצח והוד והיסוד מחוברים כמו החב"ד, אז ככה גם פה, בדיוק, החגת צריכים להיות מחוברים מצד הנאי שבתוכם. כי הרי זה מצד הנאי שבתוכם, השליש השני, השלישים השניים של נאי דאבא ואימה. הוא אומר, בזה תבין, כי כמו שמהחזה דזה ולמטה, נפרד ונבדל היסוד דאבא מנצח או דאבא תוך זה. הוא נפרד, זה ברור, נכון? הוא מתחיל מהחזה דזה עד סיום התפארת, שם מתחיל היסוד. כן? אז הוא נפרד היסוד דאבא מנצח או דאבא תוך זה. ולמעלה מהחזה, למעלה מהחזה, הנאי דאבא שבתוך הזה, מחוברים יחד וכנ"ל. זאת אומרת, כמו מי זה היה? כמו שהוא הסביר את זה למעלה, זה היה בנאי שבתוך הראש, ככה הוא מסביר את זה גם על הנאי שבתוך הגוף. שהנצח הוד יסוד, בחלק העליון שלהם מחוברים. אומר הרב, הפנימי גורם לשינוי בראש, בחוץ. הפנימי גורם לשינוי בחוץ. כמו שבראש הנאי מחוברים והחב"ד מחוברים, ככה גם בגוף יש חיבור בין הנאי ויש חיבור בין החגת. איך החיבור בין החגת? הוא צריך להיות עד החזה. עד החזה צריך להיות מחוברים. שתי זרועותיו, כן, זה עצום, מנסוף הגרון עד החזה דזה, ושתי זרועותיו מדבקים בגופה אף על גב, אף על פי שהם ג' קווים בפני עצמם.
הסיבה היא כי עד החזה מלובשים נאי דאבא מדובקים ומחוברים יחד. ומן החזה ולמטה נפרדים קווי הזרועות ימין ושמאל מהגוף, שהוא קו האמצעי, כי שם מלובשים הפרקים של נאי דאבא נפרדים זה מזה. והבן זה שאף על גב שהזרועות והגוף הם ג' קווים, הם כל זה בראשיתה הם מחוברים יחד עד החזה, דוגמת נאי דאבא מתלבשים בתוכם. כאילו היה צריך להיות, לא יודע איך זה יכול להיות, אבל היה צריך להיות כאילו שהנצח, החסד והגבורה בכלל לא מחוברים לגוף. 3 קווים, כאילו כמו פה. לא יודע איך יכול להיות, אבל אומר הרב מה הסיבה שהם מחוברים. פנה שיש חיבור בלבושים, בכלים שבפנימיות, שהם הלבושים למוחין, שהם הנאי. אז למה בבשרי חזה לא רואים את זה? רואים שרק בכתפיים הזרועות מחוברים לגוף, לא עד החזה. אז פה הוא מביא תירוץ אחד. הנה מה שאמר הרב ז"ל שהזרועות לזה מחוברים עד החזה, כשהאור זרוע, והלא מבשרי, הוא מביא 2 תירוצים. כשהאור זרוע והלא מבשרי חזה אלוה, והרי אנו רואים שהזרועות אינם מחוברים עד החזה. תירוץ, ואולי בטבע תנועות הידיים, הנה עד החזה אין הזרועות מתפרדים כל כך מקו האמצעי כשאר הפרקים. לא בשעה שאדם עודר או מוסק. דהיינו באמת הוא אומר, המציאות שאתה רואה שהידיים כן מחוברות עד החזה, לא מחוברות חיבור עורי, לא חיבור בשרי עורי, אבל התנועה של הידיים מראה שהן כן מחוברות שמה, רק בתנועה שעושה תנועה קיצונית של מוסק או עודר, מוסק זה מוציא את הזיתים, עודר באדמה, אז הידיים מתפשטות לגמרי. הבית לחם יהודה מתרץ, תירוץ אחר. אומר משהו מעניין. הוא אומר באמת, לא רואים את זה מבשרי חזה, לא רואים. מבשרי חזה לא רואים שעד רק בכתפיים זה מחובר. לא עד החזה. למה? אפשר להגיד, לא כל דבר רואים מבשרי חזה, יש כזה תירוצים בסוגיות. לא כל דבר. אבל פה יש לו הסבר יפה. כמו שהרב בשאר הפסוקים כותב, ד' שהבריאה של אדם וחווה על ידי זון, זה היה בזמן שהיה להם רק מוחין דאימה, עוד לא היה להם מוחין דאבא. מכיוון שעדיין לא היה להם מוחין דאבא, אז אין עדיין את החיבור עד החזה. הנאי דאימה מגיע עד החזה. לא, אבל החיבור של נאי דאימה הוא יותר גבוה. החיבור בין הנצח וההוד והיסוד דאימה הוא יותר גבוה. פה זה הסיום של היסוד. פה סיום. בעטרת היסוד, הנצח וההוד לא מחוברים. באימה, הנצח וההוד מחוברים במקום היותר גבוה, בראש. אבל פה למטה זה כבר עטרת היסוד דאימה. עטרת היסוד לא מחוברים בנצח. אז לכן פה זה לא מתפשט עד החזה, החיבור. ובזמן הזה נברא האדם הראשון. אבל באמת אחרי שמוחין דאבא נכנס, אז באמת זה כבר הנצח ועוד בזה משתנה. שהחסד וגבורה מתחבר עד החזה. אבל באדם זה כבר לא נראה. בואו נראה. מתרץ כנעלה עד שבזה אין לנו, תראו אם אמרתי טוב, לא בטוח, תסתכלו. שורה שלישית, אין לנו העניין שמבשרי חזה עולה, כי האדם התחתון הוא דוגמת פרצוף עזה, שנכנסים בו רק מוחין מצד אימה. שאז הזרועות אינם מחוברים עד החזה, רק בתחילת התפארת, הם מתחילים להתפרד. כמבואר בעץ חיים שער קפה, כי עזה בהיכנס בתוכו המוחין מצד אימה. הנה עד סיום הגרון דזה מתחברים שם נאי דאימה ביחד, משם ולמטה מתחילים להתפצל נאי דאימה על ג' קווים. ולמה? למה האדם הוא רק דוגמת נאי דאימה ולא נאי דאבא? לפי שהאדם התחתון נוצר בזמן שהיו בזה מוחין שמצד אימה בלבד כבואה בשאר הפסוקים ד' זה לשונו דע, כשנברא האדם הראשון עדיין לא היו בזה רק המוחין דמצד אימה לבד, כאן לשונו. אבל בפרקים מדובר גם על מוחין דאבא. אבל בפרקים ואין לנו הרע בכניסת המוחין דמצד אבא בזה. ואז על ידי זה משתנים מברי זה ממה שהיו מקודם, משתנים. פתאום מוחין דאב שלא היה לו. וכמו בהיכנס המוחין דגלות במצד אימה בזה, 6 ספירות מתחלקים ונשים ל9 ספירות כנ"ל בפרקים, אז אתה רואה שיש שינויים. כמו כן בהיכנס המוחין דמצד אבא נדבקים הזרועות עם גופו עד החזה, כי כפי העת והזמן משתנים הפעולות. כן, זה בעצם שער כ"ב. והנה העטרה של שליש התחתון ביסוד הבא מתלבשת תוך יסוד דזה, ושיעור זאת העטרה כשיעור כל היסוד דזה כולו. נמצא שיסוד הבא עם המוחין של הדעת דזה, מלובשים בתוכו נמשך בכל הקו האמצעי דזה. מדעת דזה עד סוף היסוד שבו. כי היסוד הבא הוא ארוך, אז הוא מתחיל מהראש עד סיום הזה, עד סיום היסוד. שליש העליון היסוד הבא איפה הוא נמצא? מתחילת הדעת דזה עד החזה. שליש השני של היסוד הבא איפה נמצא? מהחזה עד סוף התפארת. העטרה של היסוד הבא כל אורך היסוד דזה. והרי נמצא
כי בחינת שני הקווים ימין ושמאל דזה שמתלבשים בתוכם הכלים של נצח עוד האבא ואימה מלבישים על המוחין מצד הבא ואימה מתפשטים בשני הקווים ימין ושמאל דזה, אין שינוי בין הבא לאימה בנצחות שלהם. כולם מתפשטים מההתחלה ועד הסוף. כולם מסתיימים בסיום נצחות דזה עצמו ממש בשווה, עד שכל הרגליים של הבא ואימה וזון מסתיימים בשווה בסוף עולם האצילות. וגם בזה הם שווים, כי אורותיהם שם המוחין שני הקווים דזה מכוסים בכלים דנצחות דאבא ואימה. האורות סתומים, כי הכלים שהם הלבושים, הכלים של הבא ואימה, שהם הלבושים של המוחין של זה, מתפשטים עד הסוף. אבל השינוי הוא בקו האמצעי דזה בין הבא לאימה, בין בכלים בין באורות. שכלי יסוד דאבא מתפשט בכל ערכו האמצעי דזה מן הדעת סיום היסוד דזה. וכלי יסוד דאימה מסתיים בחזה דזה, ולכן גם באור פנימי שהוא המוחין של הדעת, יש בהם שינוי. שהאורות דעת שמצד אימה מתגלים מהחזה דזה ולמטה. ואורות דעת דאבא הם מכוסים מכלי יסוד דאבא ואינם מתגלים לעולם. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן.